רק נזכיר קצת, אנחנו יודעים שכל ספר התניא מבוסס על פסוק אחד, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. ראינו בשיעורים הקודמים איך האדמו"ר הזקן ביאר לנו מה זה קרוב, מי זה אליך, מי אני, מה זה מאוד, בפיך ובלבבך, ועכשיו מגיעים לעיקר העיקרים, האדמו"ר הזקן מבאר את המילה לעשותו, שזה עיקר ותכלית הכל, לכן זה מופיע בסוף הפסוק, כל העניין של הקרבה ואליך ומאוד, זה כדי לעשותו, למה זה בשביל לעשותו. עד עכשיו, תרשים זרימה, האדמו"ר הזקן בא לענות על שאלה, למה הנשמה שלנו, נפש האלוקית, מתלבשת בתוך נפש הבהמית, וזה לא אחד ליד השני? וכדי לענות על זה, אז האדמו"ר הזקן אומר, אני אנחם אתכם, נשמות הבינונים, השם שוכן איתם בתוך תורתם ועבודתם. שתי סיבות, סיבה אחת, המצוות הן פנימיות רצונו של השם, החיות שבהם נכלל ברצונו בייחוד גמור. סיבה שנייה, השראת השכינה היא דווקא בדבר שבטל במציאות לגמרי, והוכחנו שקיום המצוות בטלים לגמרי להשם. אנחנו יודעים שנפש האלוקית בתוך נפש הבהמית, כמו קליפות של בצל, אחד חופף את השני, ככה גם כוחות ולבושי הנפש מצד הקליפה, נמצאים מסביב למהות הנפש שמצד הקליפה, זה הנפש הבהמית, סובב לשלושת לבושי הנפש האלוקית, לבושי המחשבה של הנפש האלוקית יותר פנימי, כוחות הנפש האלוקית יותר פנימיים, עד למהות הנפש האלוקית, הפנימית ביותר אצל כל אחד. ראינו שיש את כוחות הנפש, כן, זה העשר ספירות, אנחנו נתמקד היום בשלושת לבושי הנפש, הנפש האלוקית. נחזור לפרק ד', ראינו שלכל אחד יש שלושה לבושים, מחשבה, דיבור ומעשה. שבלבושים האלו נפש האלוקית יכולה להתלבש, הם כלי הביטוי של נפש האלוקית, בלי שלושת הלבושים האלו, נפש האלוקית לא יכולה להתבטא. והם נקראים לבושים בגלל שיש בהם בחירה ואפשר להחליף אותם ככל העולה על רוחנו בבחירתנו. עוד בפרק ד' שלמרות שזה רק לבושים, זה לא מהות הנפש האלוקית, אבל אומר האדמו"ר הזקן, המעלה של הלבושים מאוד גדולה לאין קץ וסוף, יותר מהנפש האלוקית עצמה, אפילו נפש רוח נשמה של נפש האלוקית, יש גם בחינת חיה יחידה. כמו שכתוב בזוהר, דאורייתא וקודשא בריך הוא כל אחד, התורה והקדוש ברוך הוא זה דבר אחד, איך אנחנו יכולים לתפוס את זה? אך ורק על ידי הלבושים, לבושי המחשבה, דיבור ומעשה. אם כך, נחזור. למה נאמר בזוהר, היינו בשיעורים הקודמים, שדווקא המעשים הטובים הם מהווים שמן להשראת השכינה ולא לימוד התורה? אמרנו שהגוף הוא הפתילה, והשכינה השורה על ראשו זה האור, הלהבה, אבל מה השמן שמספק לשכינה את הבעירה? זה דווקא המעשים הטובים. היום בשיעור האדמו"ר הזה כן יברר, וינסה לדייק מה ההבדל בין מעשים טובים ללימוד התורה. אנחנו נראה בהמשך, היינו לבוש המעשה. ראינו בפרק כ"ג של לימוד התורה, אז הנפש האלוקית שלנו, עם הכוחות הפנימיים שלה, אז ממש מיוחדים ברצון של הקדוש ברוך הוא. דווקא על ידי לימוד התורה, אין דבר נפלא יותר מלימוד התורה. לגבי התורה ראינו, שאורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד. התורה דבר אחד עם הקדוש ברוך הוא. בלשון של האדמו"ר הזה, כן, בפרק כ"ג, מה מתאחד עם השם בייחוד גמור? המחשבה של נפש האלוקית, וכוח הדיבור של נפש האלוקית, וכל שכן נפש האלוקית עצמה. שימו לב שלא מוזכר כאן בכלל לבוש המעשה. יש לנו כאן רק את שניים מהלבושים, המחשבה והדיבור. לבוש המעשה לא מוזכר כאן. ובמעלת לימוד התורה, אנחנו יודעים שאנחנו מתאחדים בתכלית. אנחנו נמצאים במצב של הסתר פנים בעולם הזה הגשמי, שבו הרשעים גוברים, עולם הקליפות, עולם הסיטרא אחרא,
הקדוש ברוך הוא עשה מציאות כזאת של הסתר פנים, אבל האמת היא שאין עוד מלבדו, וכל פרט רווי באלוקות. הקדוש ברוך הוא המציאות היחידה שקיימת, אין זולתו, לת אתר פנוי מיני. אבל בגלל המציאות הזאת שהקדוש ברוך הוא עשה הסתר פנים, אז האמת לאמיתו שאין עוד מלבדו, אנחנו לא מרגישים את זה. להפך, אנחנו מרגישים שמציאותו מעצמותו. כשאנחנו מקיימים מצוות, אז ניכר בעצם שעושים אותם בתוך העלם וההסתר. אבל כשלומדים תורה, זה ממש דבר השם, ודבריי אשר שמתי בפיך. זה אותו קדוש ברוך הוא, ראיתא וקודשא בריך הוא, כל אחד, ראינו את זה בשיעורים הקודמים. התורה מול המצוות, התורה זה בעיקר לאיחוד הנשמה, הנפש האלוקית, המצוות בעיקר לבירור וזיקוך הגוף. על דרך זה התורה, שלומדים תורה זה כבן או המלך בעצמו, ודבריי אשר שמתי בפיך, המלך מצווה, זה כשלומדים תורה. מצוות זה כעבד שמקיים את רצון האדון. בזמן לימוד התורה אנחנו מפליאים עוד יותר, אדמו"ר הזקן אומר שהייחוד של נפש האלוקית בקדוש ברוך הוא יותר נעלה מייחוד אור אינסוף, שאפילו בעולמות, בכל העולמות הרוחניים. למה? כי התורה עצמה זה המהות של העולמות. כתוב בזוהר הקדוש, הסתכל באורייתא וברא עלמא, הקדוש ברוך הוא ברא את העולמות לפי התורה. התורה זה הלב של העולמות, זה רצונו וחוכמתו של הקדוש ברוך הוא. והעולמות, בבחינה הזאת, הם רק הערה והמשכה מרצונו של חוכמתו של הקדוש ברוך הוא. אז כשנשמה, נפש אלוקית, לומדת תורה בעולם הזה, נשמה בגוף, היא מתאחדת עם הלב של כל העולמות, אפילו הרוחניים, התורה בעצמה, אורייתא וקודשא בריך הוא, כל אחד. לסיכום, בפרק כ' ג', אחרי זה נחזור לפרק שלנו, כל זה במעלת לימוד התורה. לימוד התורה, הנפש האלוקית, מיוחדים ממש בייחוד, גמור ברצון העליון, הייחוד של הנפש בכוחותיה הפנימיים הוא נעלה יותר מהייחוד העליונים, העולמות העליונים. האדם בעולם הזה לא יכול להרגיש את המעלה של לימוד התורה, למה? כי יש מציאות של הסתר פנים, אבל כלכלתו זהו תקנתו. ולכן הוא יכול לסבול את הייחוד הנעלה הזה, מכיוון דלא חזי, אולי מזלי חזי, אבל הוא לא חזי. הוא לא, אם היה יכול להכיל את האור הגדול של לימוד התורה, לא היה יכול ללמוד תורה בעולם הזה. וזה שאפשר ללמוד תורה בעולם הזה, אף על פי שאורייתא וקודשא בריך הוא כל אחד, זה דווקא בגלל המציאות של האלם והסתר. ולכן גדלה מעלת לימוד התורה מכל המצוות, ואפילו ממצוות התפילה, כל זה בפרק כ' ג'. ראינו שהנפש האלוקית שייכת לצד הקדושה. נפש הבהמית באדום מצד הסתרא אחרא, מצד הקליפה. והנפש האלוקית, המידות שלה הן אך ורק בקדושה או בטהרה. למשל חוכמה, זה חוכמת השם, בינה, להתבונן בגדולתו. אם נסתכל יותר למטה במלכות, נפש האלוקית, מה המלכות, ההוצאה לפועל מנפש האלוקית? מחשבה, דיבור ומעשה שקשורות לקדושה, מחשבת השם ותורתו, שיחתו כל היום, לא פסיק פום המגיר, זה עניין הדיבור, וכוח המעשי שבידיו, ושאר ירמה חברה, ויהיה אך ורק במעשה המצוות. נפש האלוקית אין לה שום ביטוי אחר, ממילא כשיש מחשבה בעניין של תורה, בוודאות שזה נפש האלוקית מתלבשת בלבוש המחשבה. וכשיש לימוד התורה בדיבור, גרסה, לדוגמה, אז בוודאות נפש האלוקית מתלבשת בלבוש הדיבור. אותו הדבר לכוח המעשה, כשעושים מצווה, בוודאות נפש האלוקית כרגע בעצמה מתלבשת ומתבטאת דרך לבוש המעשה. אם נסתכל על נפש הבהמית בצד שמאל, אז אצלם ההוצאה לפועל באופן של עצלות, עצבות ששייך למלכות, ובכלל באופן כללי מחשבה, דיבור ומעשה אך ורק בעניינים של העולם הזה. בלשון אדמו"ר הזקן בפרק למד ה', הפרק שלנו, והנה כשאדם עוסק בתורה, אז נשמתו, שהיא נפשו האלוקית, עם שני לבושיה הפנימיים לבדם, שהם כוח הדיבור ומחשבה, יש גם דיבור וגם מחשבה, שוב לא מוזכר כאן כוח המעשה בלימוד התורה. מוזכרים כאן
שני הלבושים הראשונים, לבוש המחשבה ולבוש הדיבור. והנשמה, הנפש האלוקית עצמה, נכללות באור אינסוף ברוך הוא ומיוחדות בו בייחוד גמור. למה נאמר נפשו האלוקית? להורות שהשראת השכינה, כשמישהו לומד תורה, זה לא רק על הנשמה למעלה, זה ממש בגשמיות, גם על הנפש, שזה השם היותר נמוך, אנחנו יודעים שיש נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, כאן האדמור הזה כן מדייק, נפשו האלוקית, גם הנפש שמתלבשת בכוחות היותר נמוכים של הגוף, גם היא, עליה יש השראת השכינה. אנחנו רואים שהאדמור הזה כן יש לו עוד דיוק, זה לא סתם דיבור ומחשבה, אלא כאן האדמור הזה כן אומר כוח הדיבור והמחשבה. אז אנחנו יודעים שיש מחשבה, דיבור ומעשה. המחשבה היא נקראת לבוש הפנימי, כי כשאדם חושב, רק הוא יודע מה שהוא חושב, הוא והקדוש ברוך הוא. והמחשבה מיוחדת עם הנפש, לכן המחשבה אין לה הפסק, מחשבה רודפת, מחשבה 24 שעות. הדיבור נקרא לבוש האמצעי, כי הוא באמצע. המעשה נקרא לבוש החיצוני. אבל בגלל שהדיבור הוא לבוש האמצעי, לפעמים הוא מצטרף, למחשבה שהיא לבוש הפנימי, ולפעמים הדיבור מצטרף למעשה שהוא לבוש החיצוני. או במילים של ספר התניא ניתן לומר שכוח הדיבור, לא סתם דיבור, אלא כוח הדיבור זה כוח, עניין של יכולת, זה כוח רוחני, אז הוא כבר שייך לכוחות הפנימיים, ללבוש הפנימי שיותר מתחבר לעניין של המחשבה. ודיבור גשמי ממש הוא כבר יותר חיצוני ומתחבר דווקא ללבוש המעשה, הקימת שפתיו, הווי מעשה בלשון חז"ל. אם ניתן עוד המחשה, נפש האלוקית יכולה להתלבש במחשבה, דיבור ומעשה, אבל לפי מה שראינו את הדיוק של האדמור הזה, כן, יש גם כוח המחשבה, כוח הדיבור וכוח המעשה. כוח זה עניין של יכולת, זה הכוח הרוחני שמוביל לאותה מחשבה, דיבור ומעשה. אז ראינו שבלימוד התורה, כוח המחשבה והמחשבה נכללות בהשם, וכוח הדיבור נכלל בהשם, וכל שכן נפש האלוקית נכללת בייחוד גמור בהשם, אבל ראינו שכוח המעשה והמעשה, שהם הכוחות היותר חיצוניים, הלבוש החיצוני, לא נכלל בהשם, לא מוזכר בלימוד התורה, כוח המעשה, והדיבור, ראינו, אם זה דיבור גשמי, זה נכלל עם המעשה, אם זה כוח הדיבור, הוא לבוש האמצעי, ויש שמפרשים שגם הדיבור ממש כפשוטו נכלל בהשם, ולא מדייקים ממש את הדיוק של כוח הדיבור. כוח הדיבור זה כוח רוחני, הנפש האלוקית יש לה אותיות לאין סוף. כל הדיבורים שבעולם, האפשריים והלא אפשריים, בבת אחת. אחר כך יש צמצום של כוח הדיבור, וזה מצטמצם לאותיות בודדות ולמילה בודדת, עד שאפשר להגיד מילה אחת, שלום. וזה כבר שייך לדיבור גשמי. זאת עוד המחשה להראות מה ההבדל בין כוח הדיבור לדיבור גשמי ממש. מדרגות של התבטלות. זה בעצם התאחדות עם האינסוף. כמה שמתבטלים יותר לאלוקות, זאת אומרת שהאלוקות נמצאת בגלוי יותר. וזה הבהתליה. יש עבד לאדון, זה קבלת עול כללית, זה הבסיס של כל היהדות. יש ביטול של מרכבה לרוכב, הם שני דברים שונים, יש מרכבה ויש את הרוכב. זה הביטול של עברי הגוף בזמן שהם עושים מצווה. יש ביטול של ייחוד כגוף לנשמה, שם הנשמה כבר ממש קשורה וחבוקה בגוף, למרות שגוף הוא מציאות לעצמו ונשמה הוא מציאות לעצמה, אבל היא מרגישה כשהגוף סובל, הגוף מרגיש את הנשמה, הקשר הרבה יותר הדוק, מה מבטא את הביטול הזה? החיות של מעשי המצוות וקיומם, הדיבור הגשמי וכוח המעשה של נפש האלוקי. ומה זה ייחוד גמור, שזה בעיקר נוגע אלינו בפרק שלנו? נפש האלוקית עצמה, המחשבה, הערעור הגשמי וכוח הדיבור, שזה מתבטא דווקא בלימוד תורה, רואים שזה הלבושים הפנימיים, עצם לימוד התורה, האיחוד כגוף לנשמה זה לבושים חיצוניים, ומרכבה לרוכב זה לבוש הנפרד ממש, המעשה נקרא לבוש הנפרד, כי הוא טכני, זה מחוץ לאדם, נפרדים ממנו, לא חלק מהאדם. נחזור לאותם אלו שלומדים תורה,
בדיבור, במחשבה. הדיבור בפועל, אמרנו שזה מציאות גשמית, או דרך זה אפשר להגיד, ההתנוענאות של הגוף, קדימה ואחורה בזמן לימוד התורה, זה כגוף לנשמה לפי מה שראינו, אבל ייחוד גמור, שנכלל באור אינסוף ברוך ומיוחד הוא בייחוד גמור, אז זה כוח הדיבור והמחשבה. וכשננסה לפשט את זה עוד קצת, ראינו שהמחשבה נכללת, הדיבור נכלל, כל שכן נפש האלוקית בזמן לימוד תורה, וההתכללות הזאת וההתייחדות בקדוש ברוך הוא, האדמו"ר הזקן כן אומר, זו השראת השכינה נפשו האלוקית, כמאמר הזל, שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה, השכינה עמו. אבל מה עם לבוש המעשה? שהוא נקרא לבוש החיצוני. זה לא מתבטא כל כך בלימוד התורה, אין כאן כל כך השתתפות פעילה של הגוף. אם נחזור, מה זה השראת השכינה? השראת השכינה, האדמו"ר הזה כן הגדיר לנו, זה גילוי לקוטו התברך, באיזה דבר מסוים שהקדוש ברוך הוא בחר. למה דווקא בדבר הזה? כי הוא נכלל באור השם. אין חיץ בינו לבין אור השם, בבחירתו של הקדוש ברוך הוא. ולמה הוא נכלל באור השם? כי הוא בטל במציאות. אז גם אותו אחד שלומד תורה, אז המחשבה שלו והדיבור שלו, הם כרגע כלים להשראת השכינה. הם בטלים במציאות להשם. אם נעשה עוד המחשה אחת, אז ראינו שכשלומדים תורה, אז ישנה מעלה של התכללות. זה שלב ראשון, התכללות. המחשבה והדיבור ועצם נפשו האלוקית מתכללים באור אינסוף ברוך הוא. השלב השני, נקרא התייחדות, שהם ממש נעלמים בתוך המאור, באור אינסוף ברוך הוא ממש. אבל ראינו אנחנו רואים שהמעשה עצמו נשאר למטה. המעשה של הנפש האלוקית. אז ממילא אנחנו רואים שעם כל המעלה של לימוד התורה, ההתייחדות וההתכללות, אז ידיין היא לוקה בחסר, כי לבוש המעשה נשאר למטה. וכל שכן שאנחנו מדברים על נפש הבהמית, שכל עניינה זה רק גשמיות, ודאי שנשאר למטה. אז רואים שעם כל המעלה של העסק בתורה, עצם זה שלא משתפים גם את לבוש המעשה, ממילא אי אפשר לשתף גם את הנפש הבהמית כראוי. ובלשון של האדמו"ר הזה כן, אך כדי להמשיך אור והארת השכינה, גם על גופו ונפשו הבהמית, שהנפש הבהמית נקראת גם הנפש החיונית, המלובשת בגוף ממש, צריך לקיים מצוות מעשיות עם לבוש המעשה, הנעשים על ידי הגוף ממש, ממש מלשון ממשות והתממשות. אם נחזור ללבושים של נפש האלוקית, אמרנו כל פעם שהיא חושבת או מדברת או עושה, זה אך ורק דברים אלוקיים. ואם נדגיש עכשיו את כוח המעשה, אנחנו רואים ש כוח המעשה אך ורק במעשה המצוות, ברמח איברים. אז נתקח לדוגמה מצוות תפילים. אם אנחנו לומדים תורה, ראינו שרק המחשבה והדיבור משתתפים. במצוות תפילים למשל, אז רואים שיש גם את המחשבה והדיבור, ואנחנו חושבים שאת הכוונה שהראש כנגד הנשמה, בלב, כנגד הרוח, כל הכוונות, שיש כל אחד לפי ערכו, זה קשור למחשבה, והדיבור מברכים על התפילין, אומרים קריאת שמע, ויש גם את המעשה, שזה ממש הנחת התפילין בפועל על הגוף. אז כאן אנחנו רואים שהמחשבה והדיבור הם לבושים יותר רוחניים, והכוח שלהם הוא יותר רוחני, אבל כדי לעשות תיקון שלם, אנחנו חייבים וזקוקים לשתף גם את לבוש המעשה. כמו אותו, זה קצת סיפור על אדם שהוא היה קצת חצוף, שהוא חיפש שעות רבות חנייה, והבטיח לקדוש ברוך הוא הבטחה, החלטה טובה, שאם הוא ימצא חנייה, הוא יתרום כך וכך כסף, ומיד כשהוא מצא חנייה, אמר לקדוש ברוך הוא, זה בסדר, כבר הסתדרתי. או בסיפור יותר חסידי, על אותו אחד שלא עלינו, הבת שלו הייתה משותקת, ואף אחד לא הצליח לעזור לה. וכשהיא שכנעה את אביה, שלא האמין ביכולת של הבעל שם טוב, לרפא אותה, הוא הסכים בעל כורחו, וכש...
רק הבעל שם טוב ראה אותם וכולי, הבת כבר לא הייתה מיכה והתרפאה מחוליה, ומיד האבא אמר לבת, מהר מהר בוא ניסע מכאן שלא נגיד, שלא יגידו שהבעל שם טוב עשה את המופת הזה. אפשר לומר שנפש האלוקית יכולה כביכול במרכאות להסתדר בלי נפש הבעמית, בעניין של לימוד התורה, אם היא מתעסקת עם המחשבה והדיבור, אבל לגבי לבוש השלישי, לבוש החיצוני, המעשה, הנפש האלוקית לא יכולה להגיד, בסדר, הסתדרתי גם בלי נפש הבעמית, היא חייבת את נפש הבעמית. אם ניקח לדוגמה את מצוות התפילין, שהם נמצאים כאן בעולם הזה הגשמי, איך אנחנו מביאים את התפילין הגשמיות, את אור השם, שהוא בטל במציאות שבבחירתו אור השם נמצא בתפילין, איך אנחנו מביאים אותו למקום העליון של הרוחניות, שם נמצאת נפש האלוקית, היא גם גבוהה מהעולם הזה וגם רחוקה מהעולם הזה. לכך צריך את הגוף, והגוף מעביר לנפש החיונית שהיא נפש הבעמית, ונפש החיונית מעבירה לנפש השכלית, עד שזה מגיע לנפש האלוקית ממש. ועיקר העיקרים שבלבוש המעשה משתתפת נפש הבעמית ולפעמים בעל כורחה ממש. אבל התיקון הוא תיקון גמור. כמו המשל הידוע מהמרכבה, שיש את החכם שרוצה להגיע לבית מדרש, יש את הסוס, החכם לא יודע לתקשר עם הסוס, הסוס רוצה חציר, החכם לא יודע איך לאלף סוסים, אז בשביל זה יש את הממוצע המחבר שנקראת בנמשל נפש השכלית, שזה העגלון, שהוא העגלון יודע את השפה כביכול של הסוס, הוא יודע שהסוס רוצה חציר, והוא יודע גם מה החכם רוצה. הוא רוצה להגיע לבית מדרש. על דרך זה בנמשל, הסוס זה נפש הבעמית, שמעניין אותה רק דברים גשמיים. הנפש השכלית, זה העגלון שיכול לקשר בנפש הבעמית לנפש האלוקית, שנפש האלוקית זה החכם במשל. והלשון של האדמור הזקן, שעל ידי מצווה בלבוש המעשה, כוח הגוף ממש שבעשייה הזו נכלל באור השם, הוא רצונו, הוא מיוחד ובייחוד גמור, והוא לבוש השלישי של נפש האלוקית. אז יש לנו את המעשה שעד עכשיו לא היה לו תיקון ועלייה לאור אינסוף ברוך הוא, אבל על ידי קיום מצוות גם כוח המעשה נכלל בלבוש המעשה ממש באור אינסוף ברוך הוא. ובלשון של האדמו"ר הזקן, ואזי גם כוח נפש החיונית שבגופו ממש, מקליפת נוגה, שזה נפש הבעמית, קליפת נוגה שיש בה גם טוב, מתהפך מרע לטוב ונכלל ממש בקדושה, כן, כנפש האלוקית ממש, מאחר שהוא הפועל ועושה מעשי המצווה, שבלעדו לא הייתה נפש האלוקית פועלת בגוף כלל. הנפש האלוקית חייבת את הנפש הבעמית בשביל לבוש המעשה, כי נפש האלוקית היא רוחנית לגמרי, והגוף גשמי לגמרי וחומרי, צריך את הממוצע, שזה נפש הבעמית החיונית שמלובשת בדם האדם, ליתר דיוק במאמרים אחרים, זה בעדים, עדי החום שעולים מדם האדם, שזה הרוחני שבגשמי, ונפש הבעמית זה הגשמי שברוחני, וככה מתלבשת בגוף, והיא הממוצע שמחברת נפש האלוקית עם הגוף. במחשבה, מחשבת התורה, אפשר להגיד שנפש הבעמית עדיין ישנה ורדומה, זה לא מדבר אליה, זה לא המגרש הביתי שלה, על דרך זה בדיבור. אבל כשאנחנו מדברים על מעשה, שם כבר נפש הבעמית מתעוררת, זה המגרש הביתי שלה. אם ננסה להמחיש את זה בצורה כזאת, נפש האלוקית בתוך נפש הבעמית, כל אחת מושכת לכיוון אחר, נפש האלוקית מושכת ימינה למעשה המצוות, נפש הבעמית מושכת שמאלה לענייני העולם הזה, וכאשר נפש האלוקית מקיימת מצווה, מושכת את נפש הבעמית בעל כורחה, כי היא משתמשת בלבוש המעשה. וככה גם יוצא תיקון גדול לנפש הבעמית עצמה, שכל כולה מונחת בגשמיות, אבל בגלל שנפש האלוקית נמצאת בתוכה ולא לידה, אז כשנפש האלוקית מתבטאת במקרה הזה בלבוש המעשה, שזה הלבוש שמיוחד ובו הנפש הבהמית
מעוררת ומתעוררת במיוחד, אז ממילא כשנפש האלוקית משתמשת בלבוש המעשה על ידי קיום מצווה גשמית, אז ממילא נפש הבעמית עולה ביחד עם נפש האלוקית בגלל שהיא נמצאת מסביבה. תרשים זרימה, נסיים את השיעור של היום, לתוספת ביאור תיבת לעשותו. למה הנשמה שלנו האלוקית מתלבשת בתוך נפשו הבהמית? אז אדמור הזקן אמר, השם שוכן איתנו בתוך התורה והעבודה שלנו. שתי הסיבות. במילים אחרות, מה אדמור הזקן רוצה לשאול כאן? מה התועלת באופן הזה דווקא שנפש האלוקית בתוך נפש הבהמית ולא אחת ליד השנייה? כי אחת ליד השנייה היה יכול להיות נחת רוח גדול הקדוש ברוך הוא, על ידי התקפיה, על ידי מלחמה, אבל רואים שעצם המלחמה, לאו דווקא שזה תכלית התכניתים, אבל תיקון שלם זה צריך להיות דווקא באופן שנפש האלוקית בתוך נפש הבהמית. מה התועלת באופן כזה? דווקא על התשובה התחלנו לענות בשיעור היום. על ידי שנפש האלוקית מתלבשת בלבוש המעשה, נעשה ברור וזיכוך ועלייה גם בנפש הבהמית. ולשם כך הייתה התלבשות בנפש הבהמית, ודווקא בתוך נפש הבהמית. וזה הדווקא על ידי השתמשות בלבוש המעשה, שהוא הלבוש החיצוני, וזה בעצם הלבוש שמייחד ומקשר באופן הכי הכי ברור וטוב את נפש האלוקית עם נפש הבהמית. בעזרת השם נמשיך את הפרק ונסיים בשבוע הבא את פרק ל"ה, ובהמשך העניין, עד סוף הפרק, בעצם עד סוף התניה, ליקוטי אמרים, אנחנו עוסקים בעניין של תכלית התכליתים, כי קרוב אליך הדבר בפיך ובלבבך לעשותו, העניין המעשה הוא העיקר, המעשה בפועל, ויהי רצון שיהיה למעשה בפועל גם הגאולה האמיתית והשלמה בקרוב ממש.